אני למד אתכם היום שתיים מהברכות שיברכו לכם בשבע ברכות. עוד כמה חודשים, אולי שנה, מקסימום שנה וחצי, אתם תתחתנו? מי יותר מוקדם, מי פחות, בתקופה הקרובה, ויברכו לכם שבע ברכות שבעה ימים. בחתונה, ומהברכות האלה אפשר ללמוד משהו מאוד משמעותי על החיים של כולנו. ואני רוצה לדבר עליהן, כי הן מאוד חשובות. נותן לנו פרספקטיבה אחרת על החיים. יש בשבע ברכות, יש ברכת, הברכה הראשונה זה ברכת בורא פרי הגפן. אחרי זה הברכה שנראית לכאורה הכי לא שייכת והכי לא קשורה. היא ברכת שהכל ברא לכבודו. מה זה קשור לחתונה? עומדים חתן וכלה תחת החופה. רק לפני 10 דקות או פחות ניתן לה את הטבעת ואמר לה הרית מקודשת לי. אתה רוצה לברך אשר ברא, ששון ושמחה, חתן וכלה, זה הגיוני. אתה רוצה לברך על שמח תשמח רעים האהובים, זה מאוד הגיוני. אבל מה שייך לברך שהכל ברא לכבודו? זאת ברכה אחת. ויש עוד ברכה שהיא מאוד מורכבת, אבל היא מאוד חשובה. סוס תסיס ותגיע להכרה. זאת ההכרה. בקיבוץ בני התוכה במהרה בשמחה. ברוך אתה השם משמח ציון בבניה. מה זה קשור לחתונה? מה שתי הברכות הקשורות לחתונה? והתשובה שאני אומר לכם היא קשורה לכל הברכות, לא רק לשני אלה, ולכל תהליך החופה, ובאמת לכל החיים שלנו. אבל באמת התובנה שאני אומר לכם עכשיו היא תובנה ששייכת יותר לעץ החיים ופחות לעץ הדעת. זאת אומרת, להוציא אותנו מתפיסת עולם של עץ הדעת לתפיסת עולם של עץ החיים. אוקיי, אחרי כל ההקדמות האלה, מה אמרנו? אז אני רוצה לומר שיש... מה פירוש משמח ציון בבניה? ציון, מי זו ציון? ציון זה ירושלים, ציון זה השכינה, נכון? שמתגלה בירושלים, זה עם ישראל, זה כנסת ישראל, זה הזהות שלעולם לא נמחקת. הזהות של העם. פלוני, יש אנשים פרטיים בעם, נולדים, נפטרים, נכון? אז לא על זה נאמר על נצח ישראל. זה דבר, אדם הוא היה אפר, חי, יהיה אפר, באופן פרטי. העם הוא קיים תמיד, נכון? העם זה דבר שקיים, הוא לא נמחק. יש בו נצחיות. למה הדבר דומה? חשמל. כן? אנחנו עכשיו מדברים דרך המיקרופון, דרך המצלמה, דרך החשמל. כל חשמל שעכשיו השתמשנו בו איננו, נכון? השתמשנו, האנרגיה הזאת היא כבר פגה. אבל יש הכוח שנקרא חשמל בעולם, לא פג, תמיד קיים. אלפי שנים, ויהיה חיים אלפי שנים. עגבנייה. כל עגבנייה פרטית שאתה אוכל, אכלת איננה, נכון? אבל הכוח הזה שנקרא כוח גידול העגבניות בעולם, עם הוויטמינים והטעם והריח והיופי, הוא קיים תמיד. הוא מתבטא כל פעם בעגבניות אחרות. גדלו כל שנה 50 מיליארד עגבניות, כן? ויאכלו אותם, וגדלו שנה הבאה גם כן, אולי יותר. יותר טעימות, יותר... אבל הכוח הזה נברא בשש ימי בראשית, הוא כל פעם מתגלה בעגבנייה אחרת. וכן המלפונים, וכן החצילים וכישויים. ברור?
עד כאן ברור? יש עם ישראל, כוח שנברא בעולם. נשמת ישראל. היא קיימת. זה כמו שיש מלאך על כל הגווניה שאומר לגדל, אומרת להגווניה, גדלי, תגדלי, כן? כוח רוחני שמתבטא בפיזי. ככה יש נשמת ישראל, כללית, שמתבטאת כל פעם באותם פרטים שקיימים בעם ישראל. ונשמת ישראל זה ברית אבות, מתגלה בברית אבות, מתגלה באברהם, יצחק ויעקב, מתגלה באימהות, מתגלה ב... מנסים לפעמים להעלים אותה, לטשטש אותה, למחוק אותה. ככה היה במצרים, ניסו למחוק אותה. המצרים, כן? להשמיד את העם היהודי, אי אפשר. יש דבר שהוא אין יותר חזק ממנו, אין יותר חזק ממנו. זה הקיום של עם ישראל. ישראל, אומרת הגמרא, קדמו לעולם. כמו ששמו של משיח קדם לעולם, כמו שתשובה קדמה לעולם, כמו שמקדש קדם לעולם. מה פירוש קדם? לא היה לה, מה זה מקדש? הרעיון שנקרא, הוא יותר חזק מהכל, עם ישראל. אז יש הבטחה לאברהם שעם ישראל לא יחלה. אפשר לנסות שואה, ויכול לבוא אמן. הם לא יצליחו. יש כוח רוחני כזה חזק, שהוא מתבטא כל פעם בפלוני, באלמוני, כמו שהתורה לא קלט מעם ישראל. אז יש עם ישראל. ויש פרטים. כל אחד איתנו הוא פרט שיכול לגלות את כוח עם ישראל. כשאדם מתחתן ומקים משפחה וילדים, הוא דואג לכך שעם ישראל ימשיך ולא יחלה. אז בחתונה שלכם, או של הילדים שלכם, או של ההורים שלכם, או של כל אחד, יש המשך לגילוי כנסת ישראל. יש לזה הרבה שמות, ציון, שכינה, כנסת ישראל, הרבה ביטויים, הקלה, הדוד, נכון? כולנו מכירים, אבל הרעיון הוא מאוד ברור. יש כוח רוחני גדול שמכוחו כל הפרטים מופיעים. והכוח הרוחני הגדול הזה שנקרא עם ישראל, מכוחו אנחנו הופענו, מכוחו התורה שאנחנו לומדים, מכוחה אנחנו נמצאים בארץ ישראל, מכוח זה גם נקים את הדור הבא, שיישא את הברכה של עם ישראל, ונברכו בך כל משפחות האדמה. ממילא כשאנחנו מתחתנים, זה שמחה פרטית שלנו, של הכלה, של החתן, של ההורים, האחים והאחיות, של החברים והחברות, אבל יותר מהכל, אולי מעל הכל, אולי מכיל את הכל, אולי מוביל את הכל, הוא מתכלל את הכל, זה שמחת השכינה. השכינה היא לא גוף סטטי, תוכנה במחשב. התוכנה שעל פיה מייצרים את המכונית. יש מכוניות, כל מכונית, בסופו של דבר היא תוכנית, נכון? פעם זה היה על ניירות, היום זה על דיסק. אין גם לא דיסק, אפילו זה בענן. כל המכוניות של טויוטה בעולם, אני הבאתי טויוטה לא בשביל לשווק אותם, כי יש לי פשוט בבית טויוטה, אז מייצרים בעולם את המכוניות האלה, מיליון מכוניות בשנה, או כמה מיליונים, כן? מייצרים אותם בהרבה מפעלים. לא מפעל אחד. התוכניות הן אחת. יש תוכנית אחת. דגמים שונים, תוכנית אחת. הולכים להקים מפעל בטורקיה, שולחים להם את הקובץ. זה התוכנית, על פי זה תכינו את ה... תקימו מפעל ותייצרו את המכונית. אתם רוצים לייצר ג'יפ? ככה. אתם רוצים לייצר מסעית? ככה. זה תוכנית אחת, שעל פי הכל המאות אלפי מיליוני מכוניות, נכון? אבל זה התוכנית קרה. אין לה חיות. היא קובץ נתונים על כלי קיבול.
נשמת ישראל זה נשמה עם חיות, כמו אדם, יותר. נשמת כלל ישראל, שמחה. שמחה. כשכל אחת מתחתנת. את שמחה, ההורים שלך שמחים, החברים והחברות שמחים. נשמת ישראל שמחה. משמח ציון בבניה. במיוחד בתקופה הזאת של גאולה. כי חלק מהגאולה הזה, חתונות. עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. חכמינו אמרו שכל מי שמשמח חתן וכלה כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים, נכון? זה בונה את ירושלים! החתונה שלכם. לא החתונה שלכם, כמו השמחה שבחתונה שלכם. מה זה שמחה? שמחה זה מתוך ההבנה. כתוב על היהודים בזמן נחמיה, שהם הפכו את העצב לשמחה כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. כשאדם מבין, הוא שמח. כשאדם מבין שהבניין האישי שלי הוא חלק מהבניין של כל עם ישראל, בין אם זה בחתונה שאני מתחתנת, בין אם זה בילדים שיש לי, בין אם זה בשמחה שאני שמחה בחיים שלי, בכל מה שאני עושה. כל מה שאני עושה, זה למעשה חלק מהבניין של כלל ישראל. אז זה פתאום מקבל הרבה משמעות הרבה יותר גדולה. הבניין שלי, השיעור תורה שאני כעת לומדת, הוא חלק מהבניין של עם ישראל, הוא משמח את ציון, השכינה שמחה. הקדוש ברוך הוא אומר, וואו, הבת שלי מתקדמת. לומדת, שמעה עוד שיעור היום, איזה נפלא, איזה טוב, השכינה שמחה, עם ישראל צומח. לא רק בחתונה משמח ציון בבניה. יש בזוהר כתוב, שישמח אביך ואימך ותגל יולדתך. זה פסוק, שואל הזוהר מה זה, אביך ואימך ויולדתך, זה אותו דבר, לא? ילדתך זה אימך. ישמח אביך ואימך ותגל ילדתך. אז הוא אומר הזוהר, זה אותו דבר. והתשובה שלו, מה שכל אחד פה מבין, אומר לו, אביך זה הקדוש ברוך הוא. אימך זה כנסת ישראל. ילדתך זה אימא שלך. כולם שמחים. השכינה שמחה, נולד ילד, עם ישראל חי. אז כל ילד שנולד, אבל לא רק ילד פיזי, גם תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, נכון? אדם עושה מעשה טוב, אדם מתקדם, אדם לומד, הייתה שנה במדרשה. וואו, נפלא. השכינה שמחה, משמח ציון בבניה. היא לא הכרה כעת. סוף תסיף את הגל ההכרה, היא כבר לא הכרה, הייתה פעם הכרה, היינו בגלות, היינו בעקרות, היינו ברווקות, סוג של עקרות, וקיבוץ בנה לתוכה במהרה בשמחה. זה הברכה של משמח ציון בבניה, והיא הברכה החמישית, הברכה השנייה, היא שהכל ברא לכבודו. לא כמו שהכל ברא לכבודו. אנחנו באים לחתונה שלנו, יש לנו שמלת כלה, יש לחתן חליפה, אולי אפילו עניבה, אולי אפילו סיכת זהב, אולי לא. כל אחד לפי מה שהוא אוהב, יש פרחים, יש מנה ראשונה, יש מנה שנייה, יש סלטים, יש מוזיקה. ויש גם צלם ו... נכון? הכל לכבוד מי? אנחנו חושבים, הכל נוצר פה לכבוד החתן והכלה. אולי לכבוד ההורים, אולי לכבוד האורחים, אולי גם וגם וגם, ודאי גם וגם וגם.
אבל אומרים לך, לא חביבי, כל מה שאתה רואה פה, כל הרבע עוף והשניצל והבורקס והרוטב של הפטריות שמעליו, כל זה, הכל, ברא, לכבודו. לכבודו? מה זה שייך אליו? בטח שייך אליי. כשאת שמחה, כשאתה שמח, כשהכל כל כך מכובד, זה הכבוד שלו. כמו שההורים מתכבדים בכך שהחתן והכלה מתחתנים. נכון? הם מתכבדים בזה. שיש אולם יפה, הם מתכבדים בזה. שיש חי סלטים, הם מתכבדים בזה. הם מתכבדים בהופעות החיצוניות האלה, בריקודים הם מתכבדים, בשמחה הם מתכבדים, באורחים הם מתכבדים. אומר, הקדוש ברוך הוא, רגע, גם אני פה אבא. גם אני פה, זה אתם הילדים שלי. אני שמח, אני... וואו, איזה כבוד יש לי, איזה... פי! כל כך טעים השיפס. ברור? אלה שתי ברכות שאמורות פתאום להסביר לנו שהחיים הפרטיים שלנו הם נשארים פרטיים שלנו והכל בסדר, אבל באמת כל צעד בהתקדמות שלנו הוא לא רק צעד אישי, הוא צעד שמשמח את הקדוש ברוך הוא, ישמח אביך ואימך. הקדוש ברוך הוא שמח, רואה, יש לו עילוי, יש עילוי לשכינה, להקים שכינתה מאפרה, יש עילוי לשכינה. אדם כשהוא מצליח, הוא עולה, יש עילוי לשכינה. הוא עולה, זה כבוד לקדוש ברוך הוא. הוא מצליח כל רגע של הצלחה בחיים שלנו, כל רגע, כל שנייה, כל צעד שאנחנו מתקדמים בחיים שלנו, שהכל ברא לכבודו. כל כבוד שאנחנו מקבלים, שהכל ברא לכבודו. זה כבוד שלנו, אבל זה גם כבוד שלו, כמו שהאבא שמח שהילדים שלו מצליחים. אז אבינו שבשמיים שמח שהבנים שלו מצליחים. ומאוד חשוב להסביר שהשמחה היא הבונה. לא כתוב כל המתחתן כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. כתוב כל המשמח, חתן וכלה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. לא רק זה, כאילו הקריב קורבן תודה. לא רק זה, כאילו זוכה לחמישה קולות של מתן, של מעמד הר סיני. ככה גמרא אומרת, מה זה קשור למעמד הר סיני? מה זה קשור? למה השמחה הזאת שייכת למעמד הר סיני? לקולות של מעמד הר סיני? אבל קודם כל נבין למה זה, למה כאילו הוא מקריב קורבן תודה. כי מה זה השמחה? השמחה זה, זה אומר, אני לא שאני כפו על היער כגיגית, אני באתי לפה, לא מתאים לי, לא נעים, לחצו עליי, השדכן, השדכנית, ההורים, הדודות. לא, ממש לא. לא, ממש לא. אני פה כי אני שמח. ואנחנו, הקהל, צריכים להגביר את נקודת השמחה. משמח את הנקלה. מה פירוש כל השמחה? זה בדיוק השאלה שאם אנחנו מסתכלים על ה... אומרים חצי כוס ריקה, חצי כוס מלאה. אבל זה באמת האלוקי או החשוך שבכל דבר. מה זאת אומרת? כל אחד מאיתנו, יש בו צדדים כאלה, וצדדים צריך לתקן, נכון? חוץ מ... אבל כולנו יש צדדים כאלה וצדדים כאלה, נכון? כן או לא? יפה. לכל חתן, יש צדדים כאלה וצדדים כאלה, נכון? בכל דבר יש צדדים כאלה וצדדים כאלה. יש. הצד הטוב הוא הצד האלוקי המחיה. הצד הרע זה הקליפה והחושך.
ברור? כל המעקשים שמפריעים. בתוכנו גם. לקום בבוקר, לא לקום בבוקר. יש חלק אומר, כן, תקום, זה. חלק אומר, או, אני אשנת לך את השמיכה, קר בחוץ. נכון? יש שתי חלקים. ועושה דבר ראשון הרע, חלק פער, חלק רוצה, חלק כן, חלק לא. לכן לזה הדרך כל דבר שאתה אדם רוצה לעשות בחיים. לריב, לחוס, וכו'. הצד הטוב הוא החלק האלוקי שבתוכנו. הצלם אלוקים שבתוכנו. הצד הטוב שבשני, זה חלק אלוקים שבתוכו. הצד הטוב שבנשואים, בחיבור, זה חלק האלוקי שמתגלה. שכינה ביניהם. כן? אפשר להסתכל על הצד האלוקי, לראות אותו, לשמוח בו, ולנצח. שלא את החושך, לעצב ממנו, להתייאש ממנו, להיות מדוכאים, להיות מרוסקים, להיות מיואשים ממנו. כן? זה בחירה של האדם לבחור איפה הוא נמצא. הוא נמצא במקום של להסתכל על הצד האלוקי ולשמוח, או להתעלם מהצד האלוקי ולהצטער. מתן תורה זה גילוי הצד האלוקי. מה היכולת למתן תורה? יש שתי אופציות. או להיות מיואשים, או להיות שמחים. למה להיות מיואשים? כשקדוש ברוך הוא נותן תורה, הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, יעמדו שם כמה ציניקנים, יגידו, וואלה אלוקים, הגזמת, העולם כולו מלא אלילים, שמש, ירח, כוכבים, יש פה את זה, את הבעל, את ההשטרות, את ה... כל העולם עלי אלילים. על מה אתה מדבר? אלוקים, תירגע. זה הצד השלילי, נכון? לא תרצח, העולם על הרצח. על מה אתה מדבר, אלוקים? לא תנאה, פה עולם מלא. לא תגזול. לשמוע מתן תורה, אפשר לבוא לייאוש. גמור. בטח בתקופה שבה ניתנה תורה לישראל. מה אלוקים אתה מפיל עלינו תיקים כאלה? אין מצב. זה הסיפור שחכמינו מספרים, שכשבא הקדוש ברוך הוא לבני עשיו, אמר להם, אתם רוצים תורה? אמרו לו, מה כתוב? לא תרצח. מה? לא תרצח? כל החיים שלנו זה רצח. כל ההיסטוריה של אירופה, במלחמת 100 שנים, במלחמת העולם הראשונה, במלחמת העולם השנייה, וטבח פה, וגירוש שם, ושחיתות שם, ומוקד שם, ואינקוויזיציה שם, ועשה אצלה. לא רק כלפינו, גם הם מקדנים למען עצמם. כל היום, דו-קרב, דו-קרב, דו-קרב. שפיכו דמים. כל חיינו זה זה. מה אתה מדבר, אלוקים? לא לעניין. לא תודה. בא לישמעאלים, מה כתוב? לא תגנוב. לא שייך. אנחנו בלי גניבה לא יכולים להתפרנס. יש בנגב כפרים של בדואים, בלי גניבה הם מתפרקים. הם חיים על גניבה. חיים על גניבה. לא כולם, אבל הרבה מהם. אולי רובם. איך תגיד לאדום, לאמון ומואב, לא תנאף. כל החיים שלהם באו מהניאוף. זה תרבות, אז הם מתפרנסים מזה. אתה אומר להם, לא תנאף. לא רוצים, תודה. כל העולם אומר, לא רוצה, לא שייך, לא מתאים לי. ועם ישראל, רק הגיגית. הם היו די מדוכאים במתן תורה. צריך לזכור את זה. הם לא רצו לקבוע את התורה. ריבונו של עולם, זה לא רלוונטי, התורה שלך. לא מותאם למציאות. והם היו צריכים לשמוח, והם לא שמחו. אבל אתה היית אמור לרקוד משמחה. הנה, יש פה נקודת אור. יצמח ממנה ברכה לכל העולם, העולם כולה בסוף לא יהיה אלילי. לא תהיה אכזריות. לא יהיה ניצול, לא יהיה שיעבוד, לא יהיה שוד, לא יהיה רצח, לא יהיה שפיכות דמים. נכון, עכשיו זה רק נקודה קטנה,
אבל מהנקודה הזאת אמור כל העולם כולו להיות מואר. יש לך שתי בחירות, אפשרות, במעמד הר סיני, או לבכות או לשמוח. או להסתכל על הצד האלוקי, שזה מתשתי התורה, או על החושך שמקיף את המציאות, שזה, ולהצטער ממנו. בחרת להסתכל על האור, ניצחת. כל המשמח את המקלה, בחרת להסתכל על האור, זוכה לחמש קולות שמתן תורה. זה אותו דבר. אם אתה בוחר להסתכל על האור, גם שם היית בוחר להסתכל על האור, וגם שם היית שמח. אדם בוחר להסתכל על החושך, אז בחנוכה אין לו סיבה לשמוח, הוא היה בטח מתחבא בתוך המערות, והיה אומר להם, מתתיהו בניו, אתם משוגעים. אתם משוגעים, מה אתם עושים? התאבדות. קנאים. נער הגבעות. חסרי סיכוי. המצווה היא להסתכל על האור. דהיינו, על האלוקי שבכל דבר. על אלוקי שבתוכי, על אלוקי שבתוכו, על אלוקי שבמציאות, שבהתמודדויות שאנחנו נמצאים איתן. לראות את האלוקי, להיות שמח. בכל ממד בחיים שלנו יש צד אלוקי. אנחנו אמורים לראות אותו, ומלא לשמוח בו. כן. אנחנו לא מתעלמים לרגע מהמציאות הלא טובה. מתתיהו בניו לא התעלמו מהמציאות הלא טובה, הם נלחמו בה. אבל הם בחרו להסתכל על המציאות מתוך האור. אם הם לא היו מסתכלים על המציאות מתוך האור, הם היו מתייאשים, כי זה היה חסר סיכוי. אבל כשהם מסתכלים על המציאות מתוך האור, מתוך הצד האלוקי, אז אומרים שהשם איתם, אם השם איתנו, יש לנו סיכוי, יש לנו סיכוי, נלחם, ניצחנו, עוד פעם, כל קרב זה היה לגלות את האור האלוקי. לפני כל קרב הם היו, היה יהודה נועם וכולם, מראה להם את האלוקות שנמצאת פה. כי אני השם לא ככה מחזיק ימיניך, השם נמצא בתוכנו, כי אני השם לכם מתהלך לקרב, בלי זה אין, לא היה להם שום סיכוי. כשהם הבינו את זה, היה להם כוח, היה להם עוז, היה להם שמחה, הייתה להם אמונה, להסתער על הפלינקס היווני, זה לא פשוט. אבל מכיוון שהם האמינו שאלוקים איתם, היה להם את העוז להסתער על הפלינקס היווני, ולהפיל אותו, לשבור אותו. הם ניצחו, ככה הם ניצחו. הם ניצחו, הם לא התעלמו, לא אמרו, היוונים, הכל טוב. הרמחים והקשתות, הכל בסדר. הגזרות, הכל מצוין. לא אמרו ככה. נלחמו בגזרות, נלחמו ביוונים, נלחמו ברשע, באכזריות, וניצחו אותה. אבל מתוך הסתכלות חיובית, מתוך ההבנה שהשם פה, לא מתוך ההבנה שהשם לא פה, מתוך ההבנה שיצמח מזה טוב. לא מתוך... גם כשנכנסו למקדש וראו את המקדש כולו מחולל, אני מניח שלפחות חצי מהאנשים, אולי יותר, אולי פחות, הם יחסים למקדש, רואים את הצלמים, רואים את כל החזירים הערופים שם, היו עושים קריאה. עושים קריאה, או שהם מתעלפים מרוב צער, או שהיו בוכים, לא יודע מה היו עושים, היו מעלים אפר על ראשם, לא יודע מה היו עושים, היו נכנסים למין ייאוש, אבל הם לא ככה, הם מחפשים את הפח הקטן, מוצאים אותו, הוא חייב להיות, כן? והם מתחילים להעיר, עם שיפודים של ברזל, ולעשות הלל ושמחה. הלל ושמחה? אני בטח שהוא יש שם מספיק אנשים שאמרו להם, אתם משוגעים. אתם משוגעים? הלל ושמחה? תשעה באב! עכשיו, מה הלל ושמחה? תשעה באב! אבל הם כמו רבי עקיבא, או רבי עקיבא כמותם. מסתכל על האור שיצא מפה, מדליק פה את האור, נתאר את המקדש, ננקר אותו מהפסילי, בוא בוא, יש לנו אפשרות. יש לנו הקדוש נתן לנו, בוא נשמח במה שיש. למרות שהניצחונות היו קטנים באותה שעה. אבל בוא נשמח במה שיש, בוא נעצים את האור שיש. בוא נשמח חתן וכלה, בוא נשמח את עצמנו. נקבל כוח, נצח עוד, נקבל כוח, נצח עוד. כל פעם במבט הזה הם קיבלו עוד כוחות, ניצחו עוד, עוד כוחות, ניצחו עוד, עוד כוחות, ניצחו עוד. וזה גם אנחנו צריכים לעשות את זה בחיים שלנו.
תמיד להסתכל על הצד החיובי שבתוכנו, ומתוכו לקום ולנצח. זה המפתח. זה המפתח, וזה... זה מה שהתחלנו בו, להבין שכל מה שקורה לנו הוא לא פרטי. אנחנו לא לבד. אנחנו לא לבד, ממש לא לבד. אנחנו כולנו חלק ממרקם גדול שמלא אור השם. התורה שאנחנו לומדים, לא רק אנחנו לומדים אותה. לומדים אותה עכשיו, בו זמנית, עוד מאות אלפים. למדו אותה בדור הקודם, למדו אותה, למדת הארי, למדת רבי יוסף קארו, למדת בעל שם טוב ורבי עקיבא ורבי נחמן ואור החיים הקדוש. עד משה רבנו ועד התורות האינסופיים. אנחנו חלק מכל תורה שלא נפסק. קיבוץ גלויות הוא חלק מקיבוץ גלויות שכבר קורה 140 שנה וכבר התנבאו עליו הנביאים. אנחנו בתוך תהליך. בניין ירושלים הוא חלק מבניין גדול שאנחנו יודעים אותו ו... וכולי, את מבינה? כל מה שאנחנו מדברים עליו, אנחנו רואים את המכלול הענק שלו ואת המקום שלנו בתוך המכלול הענק. אז המכלול הענק של, הגדול של כל חתונה, שזה משמח את השכינה. וגם אני חלק מהשמחה הזאת. וכל לידה, זה ישמח אביך ואמך. וכל לימוד הוא כזה. שאלות. לפני השאלות, אולי נגיד, נעשה פה איזשהו טקס השבעה. תרשמו לעצמכם את שני הפירושים האלה, כן? על שתי הברכות שדיברנו, ולמעשה שלוש ברכות. דיברנו גם על הברכה של הברכה האחרונה, כן? עוד ישמע בערי יהודה, כוס אסון וכוס שמחה, כמה חשיבות השמחה, נכון? גם דיברנו על שבירת הכוס, כי זה חלק מאותו עניין. להבין את הקשר בין הפרט לבין הכלל. ובחתונה שלכם, תזכרו את זה. לא שהמברכים יברכו את הברכות ואתם תהיו עסוקות בשאלה האם יטפטף לי טיפה מהיין על השמלה הלבנה. לא, אל תתעסקו בשאלה הזאת. ואם החתן יצליח לשבור את הכוס במכה ראשונה. זה הדבר הכי שולי שיש, והכי חסר משמעות. מה שיש לו משמעות, זה התובנה של השמחה הגדולה שצריכה להציף אותי ברגע זה ומרגע זה. ברגע זה, ולראות את העובדה שאני חלק ממשהו ענק וגדול, ואני זאת בריתי אותה, אמר השם, רוחי אשר עליך ודבריי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם. חלק מהדבר הגדול, הגדול והענק הזה. חלק מהפלא הזה. לראות את זה. אז איך זה כל כך משמח. שאני יודע, אני יודעת, שהתורה שאני כעת לומד או לומדת, היא... מי משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע והגיע אליי, מגיעה אליי דרך כל אלה שמלמדים אותי, ושאני ממשיכה אותה אלה לילדים שלי ולדורות הבאים, לנכדים, לנינים. אני חלק ממשהו עצום שגם תיקן את העולם. זה מאוד משמח. כל שיעור הופך להיות הכי שמח. אף אחד לא מוכן להפסיד אפילו מילה אחת בשיעור, כי זה כל כך חשוב. כל כך חשוב. כל מילה כל כך חשובה. אני אסכם כל מילה, אני אזכור כל מילה, כי זה כל כך חשוב. כי הרי מפז וממנינים. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף. באמת זה ככה. זה באמת ככה. זה בכלל, מה זה אלפי זהב הכסף? הרבה יותר. הרבה יותר. כי זה מה שבונה את עם ישראל, זה מה שבונה את העולם. ואני חלק מהדבר הגדול הזה. אני בלימודים שלי, אני בחתונה שלי, אני בילדים שלי, אני בזה שאני הולך ברחוב.
ואני חושב מחשבות טובות. שהשם יברך אתכם, שאור השם בעולם יופיע דרככם, שהברכה תופיע דרככם, שיתקיים בכם והיה ברכה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. שהשם יהיה אתכם ויחזק אתכם מאוד מאוד מאוד. חתונות טובות בקרוב.